שלום, כאן אבי בן ישראל. גם אני רוצה לחזק את ידי הארגון הקדוש בחגבי הסלע, שעושה רבות ונצורות למען החשת הגאולה בעם ישראל. כמובן שכל אדם שלוקח חלק במבצע קדושים תהיו, קבלה בצניעות, בקדושה, בטהרה, למען הגאולה, אין לי ספק שאני הקטן יודע שיהיה לו סייעתא דשמיא וישועות מקיפות בכל המצטרך. תצטרפו ותתברכו.